גל הטרור שוב מכה בצפון השומרון. פעם נוספת, פיגוע ירי סמוך לחרמש, מאות מטרים בלבד מהמקום בו נרצח מאיר תמרי, השם ייקום דמו, לפני כשבועיים בלבד. על פי החשד, שני מחבלים הגיעו ברכב לצומת אפס ופתחו באש לעבר רכב ישראלי. נהג הרכב, בן 32 ואבא לארבעה ילדים, נפצע באורח קל. סימני הקליעים על השמשה המנופצת מעידים על נס גדול, בכך שהאירוע לא הסתיים בפגיעה קשה יותר. מגיע רכב לבן, נצמד אליי, פותח חלון אחורי, מוציא M16, מתחיל לירות עליי, ממש טובח בי. אני קולט שאני עדיין בחיים, בדרך נס, פשוט ניסי ניסים. מוציא את האקדח שלי, משיב באש, ואז שומע שהם אומרים להם רוך רוך, ככה, הוא בורח. המחבלים נמלטו ופתחו באש לעבר עמדה צבאית. כוחותינו השיבו לעברם בירי. כתוצאה מחילופי האש, ארבעה מהלוחמים נפצעו באורח קל עד בינוני. למרכז יריח הגיעו ארבעה פצועי ירי, לאחר בדיקה וטיפול, שלושה במצב קל, אחד במצב בינוני, כולם יציבים, ממשיכים לקבל טיפול כרגע בזירת הבית חולים. למרות זעם, תושבי היישובים הסמוכים למקום הפיגוע, בצהל עד כה סרבו להחזיר את המחסומים הקבועים, אך הציבו מספר חסמים הרעים והטילו כתר על הכפר יאבד, ניסיון ללכוד את החוליה שביצעה את הפיגוע. שעות לפני הפיגוע, כוח ימם פרץ לשכם ונכנס למחנה הפליטים בלטה, אזור רווי טרור. הלוחמים פעלו בניסיון לאתר מחבל, ומנגד ספגו אש ומטעני נפט שנזרקו לעברה. כוחותינו השיבו באש, כתוצאה ממנה נהרג מחבל אחד, ושבו לבסיסם בשלום. הלילה כוחותינו שבו ופעלו ברחבי יהודה ושומרון וכן באזור הבקעה. סך הכל 9 מחבלים נלכדו, ואמצעי לחימה רבים נתפסו. לאחר רצף הפיגועים באזור השומרון, במערכת הביטחון מתלבטים איך להמשיך ולהילחם בטרור, האם מבצע ממוקד הוא הפתרון, או כניסות נקודתיות ומהירות יעשו את העבודה. ככל שהטרור יגבר, עושה רושם שבדרג המדיני יאלצו לקבל את ההחלטה, וייתכן שבזמן הקרוב.